היי גייז, איזה כיף, יש מצלמה חדשה, ולשאלתכם, הנה, לשאלתכם, קניתי את אותה מצלמה בדיוק, את ה-G7X Mark 2, אני ממש מרוצה ממנה לבלוגים וכאלה, ולתמונות סטילס וכאלה, אז כן, קניתי בדיוק את אותה מצלמה, עכשיו אנחנו מורידים את הבנות בגן, ואנחנו נתעדכן עוד מעט. אז הורדתי את הבנות בגן, ו... קיבלתי הודעות שכל הדרכונים שלנו הגיעו לדואר. זאת אומרת, זה הדרכון שלי, שלי ושל אריה, כי עידן הוציא את שלו בנפרד, כי הוא היה צריך לעשות את זה במקום יותר קרוב לעבודה שלו, כי הוא לא יכל לקחת יום חופש ולהיות בתל אביב בשביל לעשות את זה. אז כן, אני הולכת להביא את הדרכונים שלנו, ייי! טוב, הצלחה. קיבלתי את הדרכונים, ובנוסף לדרכונים, היה לי עוד משהו, שנגיד לכם את האמת, אני אפילו לא זוכרת שהזמנתי את זה, כי כשהסתכלתי על הטופס בפנים של מתי הם בכלל שלחו את זה, הם שלחו את זה לפני יותר משנה, במרץ 2016 שלחו לי את זה, ורק עכשיו זה הגיע אליי. אני אפילו שכחתי מזה, אתם יודעים, אני כאילו, האמת, לאחרונה אני הפסקתי להזמין דברים מהאינטרנט מחול, בגלל דואר ישראל. כבר פשוט קרה כבר כמה פעמים, בוא נגיד שיש איזה $200-300 דולר לפחות שלי, שקניתי דברים שמסתובבים להם איפשהו ואף אחד לא יודע איפה זה. אני יש לי מין הרגשה, ואני לא רוצה סתם להאשים פה אף אחד, אבל יש לי הרגשה שעובדים בדואר גם גונבים, כי כאילו הרבה פעמים אני עושה מעקב אחרי הדברים שלי ואני רואה שזה הגיע לארץ וזה הגיע לדואר, וזה פשוט לא עובר אליי, זה פשוט נתקע שם חודשים, וזה אפילו לא, וזהו, וזה נעלם, ואז אני מנסה להתקשר לשירות לקוחות לדואר, אף אחד לא עונה, אני מה זה לא מרוצה מהשירות של דואר ישראל. נכון, יש שיפור קצת בשנתיים האחרונות, אבל עדיין, לצערי, אני הגעתי למצב שהפסקתי להזמין דברים לארץ, כי זה פשוט, זה אפילו לא כאילו פעם ב, זה כבר הרוב לא מגיע אליי, וזה נורא נורא מבאס. אז למזלי יש לי כתובת בקנדה, שאם אני ממש רוצה משהו, אני יכולה תמיד לשלוח לשם, לאמא שלי. ושם זה תמיד מגיע, ולא רק שזה תמיד מגיע, זה תמיד מגיע כאילו תוך שבוע. אז זה מה שאני עושה. אבל עכשיו אני סופר מסוקרנת על הדרכונים, איך יצאתי. אז בואו נראה. אוי, איזה מאמי! הנה אריה, נראה לכם. רגע, תראו איזה חמודה, בואו נסתיר פה. תעודות זהות וכאלה. תראו איזה חמודה, נכון? יואו, יצא מה זה חמודה בדרכון. אז זאת אריה, וזה... לא יודעת, כאילו כתוב שם, בוא נראה. רגע, זה ליה נראה לי, כן, זה ליה. בוא נראה איך ליה יצא. ליה, האמת שהיה לא פשוט לצלם אותה שם, כי היא כל הזמן הוציאה לשון וכאלה, ואני אומרת לה, לא, ליה, פשוט... רגיל, רגיל. אוי, איזה מאמי! יום, הבנות שלי יצאו, מה זה חמודות? תראו את ליה בדרכון שלה, איזה מאמי! עכשיו הפחד שלי, כי הם באמת לא הראו לי את התמונה. לא ראיתי את התמונה גם... כאילו גם שזה מופיע על המסך לחצי שנייה, לא הצלחתי לראות, כי הייתי פשוט כל כך עסוקה עם ליה ואריה. סבבה, יצאתי סבבה. בוא נגיד שיחסית לדרכונים קודמים שלי, נכון? פחות או יותר, שבפוקוס. כן, הייתי עם אודם, הייתי מאוד מאופרת. היה לי הרבה סומק על עמד החיים, או שהיה לי, היה לי גם מאוד מאוד חם, כי הייתי עם הבנות וכאלה. אז כן, הנה, יש לנו דרכונים, יש, אפשר לטוס שבוע הבא. חזרתי הביתה ועכשיו יש לי בדיוק שעה להתארגן, לשתות הקפה שלי ולצאת מהבית עוד פעם לפגישות. ממש כיף. שהשעה 9 ואני כבר אחרי לקחת את הבנות לגן, להיות בדואר, כאילו פרודוקטיבי כזה. אז לאחרונה מה שאני עושה זה אני שמה פרק של האנטומיה של גריי כשאני מתחילה להתארגן, כי אני יודעת שהפרק הוא 40 דקות וככה אני, יש לי כאילו, אני אומרת לעצמי במוח שיש לי עד סוף הפרק להתארגן, ואז אני לא מוצא דרך לגרור את זה לפעמים שאני לא עושה את זה, אז אני יכולה למצוא את עצמי כאילו פתאום שעתיים מתאפרת, עושה כל מיני כאלה. אז זהו, אני הולכת להכין לעצמי את הקפה, אני כבר אכלתי ארוחת בוקר עוד לפני עם הבנות, לפני שהם יצאו לגן, אז אני רק אשתה קפה ואתם תראו אותי עוד כמה דקות
מבחינתכם עוד כמה שניות פשוט במצב הרבה יותר טוב. אז זהו, אני מוכנה, התאפרתי כאילו די עדין כמו שאני מתאפרת ביום יום, שמתי כובע סתם כי התחשק לי היום, החולצה שלי מזרה, החגורה שלי מהדיקה, והתיק גב גם מהדיקה, איזה חמוד, נכון? קניתי אותו אתמול. אמא, אני יודעת שאת רואה את כל הוולוגים שלי, אז חשבתי לקנות לך גם תיק כזה, אז אם את רוצה תגידי לי ואני אשלח לך. והחגורה כן מהדיקה, אמרתי, הג'ינס שלי גם מזרה, נכון? אוטפיט חמוד כזה מזרה. האמת ששניהם קניתי בספרד, אבל הג'ינס מדדתי אותו בארץ לפני שנסעתי לספרד ואהבתי אותו מאוד, אבל הוא היה 200 שקלים וכאילו לא יודעת, אמרתי לא יודעת, לא חייבת אותו. ואז שהיינו בספרד פשוט ראיתי אותו שם בחצי מחיר, הוא עלה 20 ומשהו יורו, אז זה ממש היה חצי מחיר, זה יצא איזה 100 שקל, אז אפילו לא מדדתי אותו, ידעתי בדיוק כבר מה המידה והכל. כרגע אני בין 36 ל-38, תלוי במה. בג'ינס הספציפי הזה לקחתי 38, כי לא רציתי שהוא יהיה ממש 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 צמוד, בגלל הקטע של הברק שיש כאן, כי חשבתי שהוא יהיה לי ממש צמוד על הרגליים, זה דווקא לא יחמיא. אז הלכתי קצת יותר גדול, אז בגלל זה גם חגורה מתאימה כאן. ובנעליים, אלה של דניאלה לאבי, ואני פשוט... אני מטורפת עליהם, והם מוסיפים כל כך הרבה ללוק הזה לפי דעתי. אז זה מה שאני לובשת היום, ויאללה, יוצאת לדרך לפגישות. בדיוק יצאתי מהחדר תירור, ג'אנגו יושן. איזה חמוד. אני לא רוצה להפריע לו, אבל הוא הכי חמוד. אוי, הפרעתי לו, אוי, מאמי, אוי, כן, ג'אנגו, אתה יודע שאני מדברת עליך. זו חמוד אתה. יצאתי עכשיו מהפגישה שלי ברמת החייל. הייתה מוצלחת, עכשיו אני ממשיכה לעוד פגישה בראש העין, ובגדול אני כבר מאחרת, אבל עשיתי עכשיו בווייז וזה אומר לי כולה רבע שעה, האמת? לא שמתי לב שראש העין זה כל כך קרוב. אין לי כוח, אני נשבר, אין לי כוח. שלום עידן. שלום, מה נשמע? מה אין לך כוח? אני בדיוק באתי להתלונן, שומעים אותי. כן. אז אתה יכול להתלונן, תראה את התיק קטן חמוד. מאיפה התיק? מהדיקה. בסדר, הדיקה זה לא יקר. אז בזנית. קר פה. מה קורה? לא! יש לך איפור עכשיו על המפתחות. מה את שמה את זה שם? כי ככה זה האוטו שלי. מה, את גנובה? בכוס שמים איפור. למה? ככה. זה מלכלכת לי את האוטו. זה אוטו שלי. זה אוטו שלי. שלום. שלום. זה על ידי אני הביא את הדגל, אני הבטחתי לליה. מה את עובדת בכל הדברים האלה? מה זה? זה התיק החדש של המצלמה שלי, נכון חמוד? עוד תיק, אני... כן, כשנהיה בחול תוכל להחזיק לי את המצלמה. אה? אה? אנחנו קיבלנו דרכונים היום, מה איתך? אני דרכון, אני לא בא. רגע, אני אשים את המפתחות. הולכים לאסוף את ליה ואריה מהגן. ואני מחפש קפה שמש. בקיצור, הולכים לאסוף אותם. שלי זה קצת נשים מדי בשבילך. אני לא יכול לקחת אותם. אני כבר הייתי ברמת החייל, בראש העין ובהרצליה בפגישות. ממש טיול מסביב למדינה היית היום. איפה אתה היית היום? אני הייתי ברעננה. באמת? כן. אוקיי. אני לא יכול להגיד. מה? אני לא יכול להגיד. אתה עושה לי הפתעה? לא. קנית לי מתנה? למה? הלכת לקנות לי מתנה? למה? כי בפרובנס אתה הולך לתת לי מתנות, לא? זה מתנה. זה מה שסיכמנו. מה? שאתה מביא לי מתנות בפרובנס. אני לא זוכר שמישהו סיכם את הדבר. טוב, אז ליה, את רוצה לשים דגל על האוטו? כן! כן! Why are we putting a flag on the car? Because it's... Israel's birthday! אוקיי, עידן, איך עושים? ככה, ככה? רגע, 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 בוא נשים את זה פה, לא? אנחנו התיישבנו, אנחנו באנו לקניון, היו כמה סידורים שהייתי איתך, התחדשתי, תראו איזה יופי, מפנדורה. נכון מהמם? ועכשיו אנחנו אוכלים ארוחת ערב. טוב, שלום, אנחנו באנו לפגוש חברים לארוחת בוקר. וביקשתי מעידן שיצלם אותי תמונה יפה, והוא פשוט... הוא לא מסוגל, הוא לא טוב.
הוא לא טוב בזה, הוא צריך להשתפר. והרבה פעמים אתם רושמים לי כאילו, וואו, עידן, איזה תמונה יפה צילמת, וזה לא הוא שצילם. אתם לא מבינים שזה לא הוא. לא מבינה שאף אחד זה לא מעניין אף אחד? אני מצלם את כל התמונות? התמונות היפות זה אני. טוב, אז אנחנו יושבים כאן, ואתם חייבים לראות את המגש שקיבלנו. Oh my God, הוא מטורף. כאילו, עידן בגן עדן. מה, את הזמן? חולקים את זה, יש שמן. אכלנו והחברים שלנו היו צריכים להמשיך, ולנו יש עוד שעה של זמן בייביסיטר, ולא רצינו לוותר על זה, אז החלטנו להישאר רק אני ועידן, שמכור לטלפון. למה רשום לי אשלי וקסמן בקשי באפל איי-די שלי? לא יודעת. מה הזמן? אני הזמנתי קפה ועוגיה, ואתה לקחת את הקמפרי של עדי. בקיצור, קצת זמן נחות, אני ובעלי שמכור לטלפון, ועוגיה. טוב, אז אנחנו נוסעים באוטו, כאילו באנו לאזור רוטשילד לפגוש אנשים וזה. נוסעים, מחפשים חנייה, מוצאים חנייה, איך שמצאנו חנייה וחנינו, קולטים את המצב הזה. Do you want to show us your outfit of the day? Show us. Say, this is my white shirt, it's from Gap Kids. This is my red skirt, I don't know where it's from. Mommy, לא זוכרת איפה היא קנתה את זה. And these are my sandals. Show everybody your brand new sandals. They're from Melissa, and they smell good, right? And you really love them, right? Yeah. I think the restaurant is from London. The restaurant is what? The sandals are from London. Oh, the sandals are from London? Yeah. One is a chai b'seretat. They're not from London. Tagidi, ze Melissa, v'ze nimkar b'reshet story b'Yisrael. No. Ma lo? Ma? מה שתגידי, את רוצה גלידה? כן. אז יאללה בואי. אז היה לי חשוב למצוא כמה דקות פנויות כשאני לבד ככה בבית לדבר איתכם, כי הבטחתי לכם באינסטגרם, סורי, אני כאילו הכי לא מאופרת והכי בטבעי שלי, אבל נראה לי אתם כבר מכירים אותי, וזה בסדר. אז ככה, אני הודעתי כבר באינסטגרם וזה עלה בכל מיני גופי תקשורת שאני נבחרתי להיות הפרזנטורית הרשמית של לוקסיטן ישראל, והבטחתי לכם באינסטגרם שבבלוג הראשון שיעלה עם המצלמה החדשה שאני אספר קצת על זה ואני ארחיב קצת על זה, כי זה משהו כל כך גדול שקורה בחיים שלי שאני מרגישה שאני חייבת פשוט לשבת ולספר ולשתף יותר. אז ככה, מעבר, כאילו, מעבר לזה שאני באמת הבלוגרית הראשונה, או כוכבת רשת, או אינפלואנסר, כאילו משפיענית, אני לא יודעת איך כאילו להגדיר את עצמי עדיין, כל העולם הזה כל כך חדש, אבל הראשונה בעצם בישראל להיות פרזנטורית רשמית של מותג, זה מטורף. זה לא שאני דוגמנית ואני עכשיו מדגמנת להם, אני ממש באה מעולם תוכן אחר, ויש לי, כאילו אני בעצמי מייצרת תוכן, ועכשיו אני הולכת לייצר גם תוכן עבור מותג, וזה מהמם. ואני גם כאילו הפנים של המותג הזה, וזה מטורף. עכשיו, למה זה כל כך מטורף? כאילו, מעבר לזה שבאמת זה פעם ראשונה בשבילי והכל, אבל המותג הזה, לוקסיטן, תמיד, כאילו, אף פעם לא היה להם פרזנטורית גם לפניי. אז האמירה, הבחירה בי, היא כל כך מרגשת עבורי ברמה האישית וברמה המקצועית. אבל יש גם סיפור קצת מאחורי זה שרציתי לשתף אתכם. לוקסיטן בעצם לא חיפשו פרזנטורית. זה לא היה איזשהו משהו, הרבה פעמים שמותג מחפש פרזנטורית, אז הם בעצם מוצאים ידיעה כזו לכל מיני סוכנויות ודברים כאלה, סוכנים של דוגמנים ושחקנים. אז במקרה הזה זה לא עבד ככה, זה לא שהם פשוט כאילו חיפשו פרזנטור והגיעו אליי. זה באמת קשר שנבנה אצלי ועם המותג הזה במהלך השנה האחרונה. אני בטוחה שאתם שמתם לב שמאז שאני הייתי בלוקסיטן בפרובנס בשנה שעברה, שנה שעברה או שנתיים, יוני כבר מבולבלת, נראה לי לפני
נראה לי לפני שנה. אז מאז שחזרתי משם, כאילו פשוט התאהבתי במותג עוד יותר. תמיד היה לי אהבה למותג, אבל הקשר נבנה ונבנה ונבנה, וכל פעם ניסיתי עוד מוצר ועוד מוצר, וכל מוצר שאהבתי, שניסיתי, אהבתי. ומה שבשבילי ככה לקח את לוקסיטן ממותג שאני אוהבת לאחד המותגים באמת אהובים עליי, מעבר לכל הסיפור והכל, זה שהיה להם מוצר שלא אהבתי בגלל המרכיבים. היה בזה איזשהו צמח שהוא ידוע שהוא עושה גירוי לאור, ולא הבנתי את הקטע של איך מותג שכאילו מדבר על כאילו טבעי ודברים טובים לאור, והכל צריך להיות טוב לאור ומהחי ובוטני וכל הדברים האלה, איך יכול להיות שהם משתמשים כאילו במרכיב הזה, איך יכול להיות? וביום שאני דיברתי עם המותג ואמרתי להם כאילו אני לא מבינה כאילו למה, אז הם אמרו לי אנחנו מוציאים את הליין הזה, כאילו את המוצרים האלה מהליין, אנחנו מפסיקים לייצר אותם. ואז כשאני הבנתי שהם הפסיקו, זאת אומרת ההתפתחות, החדשנות שלהם, הם גם יודעים כאילו כשמוצר נגיד פחות טוב, אז הם יודעים לעצור את זה. ואתם יודעים, טכנולוגיה תמיד, תמיד מגלים עוד דברים, תמיד יש מחקרים על מרכיבים, ותמיד כאילו יש התפתחות. ואני מחזיקה כל כך הרבה הערכה למותג שגם יודע להגיד, הנה עכשיו המחקרים החדשים שעשינו הוכיחו שהמרכיב הזה לא טוב, אז אנחנו מפסיקים לייצר את זה. וזה מדהים בעיניי, באמת, כי זה לא פשוט, מוצר שעל המדף ונמכר ורווחי והכל, כאילו לבוא ולקבל החלטה שלא מייצרים אותו יותר, זה מטורף. ואז הבנתי שהערכים של המותג הזה הם באמת ביחד עם הערכים שלי. ואז בעצם דברים התקדמו ואני נבחרתי להיות הפרזנטורית שלהם, וזה מאוד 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 מרגש. ולא רציתי לשתף את הסיפור שאני הולכת לספר עכשיו, הרגשי, עם האנשים לפני, כי לא רציתי שרגש יהיה כאן מעורב. וביום שבעצם חתמתי את ההסכם איתם, אני סיפרתי להם את הסיפור, וככה כולנו בכינו בחדר. אז אני חושבת שהגיע הזמן שאני אספר גם לכם. אני רוצה שתדעו שאת הסיפור הזה אני לא רציתי לספר בתקשורת או בשום מקום, למרות שזה הכי ג'וסי והכי היו עושים מזה כאילו פרנט פייג' וכל מיני כאלה, אבל רציתי שהסיפור הזה יישאר משהו בינינו, כי זה סיפור מאוד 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 אישי ואינטימי עבורי. אז מי שככה הייתי הרבה זמן יודע שאבא שלי נפטר מסרטן לפני כמעט 3 שנים, ממש החודש אנחנו, זה יהיה 3 שנים. טוב, בטוח אני אבכה בסרטון הזה, בטוח. אבל בקיצור, כשאבא שלי היה חולה, הוא היה לו סרטן, הוא עבר טיפולים של כימותרפיה. והנסיעה האחרונה שאני עשיתי יחד עם אבא שלי הייתה שההורים שלי באו איתי לאיימץ ב-LA, וכבר היה לו סרטן והוא היה בטיפולים, וזה באמת היה הנסיעה האחרונה שלו, שלנו ביחד כמשפחה, אני וההורים שלי. וכשעוברים טיפולים של כימותרפיה יש לזה הרבה תופעות לוואי, ואחד מהם זה שהוא מאוד מאוד מייבש את האור, והידיים של אבא שלי, כל הידיים, כל הגוף שלו, הכל היה כילופי, ממש אור נחש. הוא סבל מגירודים, זה גירד לו, זה היה לו לא נעים, זה פשוט כאילו ממש כאילו היה נראה כמו אור נחש. וכשהיינו בשדה תעופה ב-LA, כאילו כשהיינו שם אני ראיתי כמה שהוא סובל מזה, וכשהיינו בשדה תעופה ב-LA הוא בא איתי והוא אמר לי, אשלי, את נורא נורא מבינה בזה, את יכולה להמליץ לי על איזשהו קרם, כאילו מוניקי, אני רוצה אולי לקנות איזה קרם או משהו, כאילו, כי נורא מגרד לי ונורא יבש לי. אז בדודי פרי שם ב-LA היה שם עמדה של אוקסיטן, ובאתי לה ואמרתי לו, אבא תראה, כאילו זה הקרם שאני הכי ממליצה עליו, עם החמת שהיה 20%, הוא ממש ממש עשיר, הוא יעשה לך ממש טוב. ואבא שלי כאילו הרים את זה, הסתכל על זה, התלבט, ואז החליט שלא, לא צריך, בסדר, אני אתמודד בלי וכאלה. ואבא שלי היה כזה, הוא תמיד היה נותן מכל הלב לכל מי שמסביבו, ועל עצמו הוא תמיד היה חוסך. תמיד הוא היה אומר לעצמו, הוא לא צריך, לא, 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 לא. הוא תמיד היה מעדיף לקנות לי, לתת לי, לתת לילדים שלו,
וזה משהו שאפיין את אבא שלי כל החיים. הוא קיבל הרבה הרבה החלטות בחיים שלו כדי לאפשר לילדים שלו יותר. דברים קשים כמו לעבור מדינה, כמו לעבוד בעבודות כאלה ואחרות, והוא באמת הקריב מעצמו כדי, בשביל אחרים ובשביל המשפחה שלו. אז אחר כך אבא שלי אח הצטרף לאמא שלי, ישבו שתו קפה ואני כאילו לא אכלתי, אז הלכתי וקניתי לו את הקרם והבאתי לו את זה, והוא ככה התרגש וחיבק אותי ואמר לי תודה, ואמרתי לו אבא כאילו הגיע הזמן שאתה תיתן לנו גם להחזיר לך. וככה היה אבא שלי באמת. כאילו גם אמרתי לאבא שלי זה הקרם האהוב עליי, זה מה שאני אוהבת להשתמש בו וזה, ו... בקיצור, אבא שלי השתמש בקרם, מאוד מאוד אהב אותו, ואחרי איזה חצי שנה שחזרתי לקנדה לבקר, הוא כבר היה, כאילו זה כבר עבר, הוא כבר היה במצב הרבה פחות טוב, והוא שמר את הקרם בקופסה המקורית, הוא השתמש בקרם, אבל במה שנשאר הוא שמר, והוא שמר כדי להחזיר לי, הוא אמר לי, זהו אשלי, אני כבר לא צריך את הקרם הזה יותר, ואני יודע שזה, את מאוד אוהבת אותו, ואני מחזיר לך את הקרם. ושוב, זה היה אבא שלי, אם הוא ידע שיש משהו שאני אוהבת, הוא היה שומר את זה בשבילי. אז אבא שלי החזיר לי את הקרם בקופסה המקורית, אתם יכולים לראות שזה כבר עבר קצת דרך אצלי, כל זה כבר קרוע וכמעט נופל, אבל מאז שהוא החזיר לי את זה, אני לא מסוגלת להשתמש בזה בעצמי. הוא מאוד אהב את הקרם וזה עזר לו מאוד, וזה עדיין נשמר אצלי, הקרם בקופסה המקורית זה הקרם לידיים 20% חמת שעה, שבאמת אם יש יובש באזור הידיים וזרועות זה הקרם שמאוד מאוד עוזר, ואני לא מסוגלת להשתמש בקרם, אני שומרת אותו ככה בקופסה וזה במגירה ליד המיטה שלי תמיד, זה אחד הדברים שהכי קרובים אליי, אני לא יודעת, זה משהו עזוי, אבל זה משהו שכאילו מחבר ביני ובין אבא שלי, ואני אשמור את הדבר הזה לתמיד. וככה, זה משהו שאני חושבת מאוד מאוד מסמל עבורי, משהו מאוד מאוד גדול, ששלוש שנים אחרי שאבא שלי כבר איננו, כאילו בטוח הוא היה כל כך גאה אם הוא היה יודע שאני עכשיו נבחרתי להיות הפרזנטורית שלהם. ושאני עושה משהו שאני כל כך מאמינה בו, ואני התחברתי למותג שאני כל כך מתחברת אליו. וזהו, זה כאילו סגירת מעגל קצת בשבילי, או פתיחת מעגל, או אני לא יודעת איך להגדיר את זה, אבל כשסיפרתי את הסיפור הזה ככה בחדר אחרי שחתמנו, אז פשוט כולם בחו יחד איתי, אני ממש בכיתי. וזהו, אז אתם בטח תראו עוד מלא דברים, כאילו עם לוקסיטן בערוץ שלי, ואתם תראו מדי חודש שאני הולכת להמליץ בחנות, היא תהיה כזה עמדה עם המוצר האהוב עליי של אותו חודש, ההמלצה שלי לאותו חודש. וכל מיני הפתעות שכאילו יהיו ככה במהלך השנה. אז זהו, רציתי לשתף אתכם, כמובן להגיד לכם תודה שבאמת בזכות כל מה שקורה בערוץ הזה כל זה מתאפשר, ואתם יודעים את זה ויודעים כמה אני מעריכה אתכם. וסתם לספר לכם קצת כאילו על הרגש וכל הסיפור מאחורי, ולמה בעצם זה שלא קסיתם בחרו בי זה מאוד מאוד מחמיא ומרגש, אבל רציתי לספר לכם למה אני בחרתי דווקא בלא קסיתן. אז באמת זה היה לי חשוב לספר לכם. אז זהו, אז זה היה כל הוולוג, אני יודעת שזה כאילו הכי לא קשור לכל הוולוג שעכשיו ראיתם. אבל אנחנו בעצם טסים גם ללא קסיתן, שבחלק מזה שאני עכשיו אני פרוזנטורית שלהם והכל, אז אני צריכה ללכת להתארגן ולצלם לכם סרטון על זה. אני רוצה לצלם לכם סרטון, אני יודעת שאתם כל כך אוהבים את הסרטונים האלה של אריזה וטיסות וזה, אז אני הולכת לצלם סרטון מחודש על איך אני אורזת ומה אני לוקחת ומיניאטורים ודברים כאלה. יש לי מלא מיניאטורים עכשיו של אוקסיטן להראות לכם. אז זהו, אז זה היה הוולוג הראשון בחזרה, קצת בחפירה, אבל מקווה שנהנתם ממנו, אני לא מאמינה איזה אורך הוולוג הזה. מקווה שאתם אוהבים, יאללה.